והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוהיכך נותן לך נחלה, וירשת וישבת בה. וכשנכנסים לארץ ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך, אשר השם אלוהיכך נותן לך. תביא מהפירות החדשים שקיבלת, שזכית, והאדמה הניבה את תנובתה. תיקח מהפירות ושמת ותנה. והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו, שם תגיע אל בית המקדש, ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, ואמרת אליו, הגדתי היום להשם אלוקיך. מתחילים לומר אמירה, תפילה מיוחדת. ואמרת אליו, הגדתי היום להשם אלוקיך, קיוויתי אל הארץ אשר נשבע השם לאבותינו לתת לנו. הכהן רואה את הדברים, שומע את הדברים, ולקח הכהן התנה מידיך, והניחו לפני מזבח השם אלוהיכך. בשלב הזה ממשיך האדם, מביא הביקורים, ומתחיל לספר. והגודל של פסח, אנחנו מרחיבים בזה הרבה, פותח בגנות, מתחיל בגנות ומסיים בשבח, מתאר את ההיסטוריה והשתלשלות הדברים. וענית ואמרת לפני השם אלוהיכך, ארמי עובד אביו וירד מצרימה ויגר שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב. ובהמשך ויראו אותנו המצרים וינונו ויתנו עלינו עבודו קושו. ונצעק, כשהיה קשה לנו, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, וירא את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצינו. ואחרי שצעקנו, ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמוירו גודל ובאויסוס ובמויפסים. ויביאנו אל המקום הזה, אל ארץ ישראל, וייתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. והנה הפירות, התנובה, הנה מה שיוצא מכל הסיפור וההשתלשלות. ועתה, הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם, והנחתו לפני השם אלוקיך, והשתחווית לפני השם אלוקיך. כל הפרשה הזאת, אומרים חז"ל, מבואר למתבונן, מובא כאן ברש"י, הפרשה הזאת באה לבטא, ואמרת אליו, תכלית האמירה שמספרת מה קורה כאן, ואמרת אליו, שאינך כפוי טובה. שאינך כפוי טובה. ריבונו של עולם, בראת העולם, הורדת אותנו למצרים, הצלת אותנו מפרעה ביד חזקה ובזרוע נטויה, הולכת אותנו במדבר, נתת לנו את ארץ ישראל, והכל בשבילנו. אנחנו לא כפויי טובה. יש פה פירות שמבטאים, זה יכול להיות ענבים, יכול להיות רימון, תאנה קטנה, לא סיפור גדול. אבל לא שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים בשביל התאנה הקטנה, אבל התאנה הקטנה מבטאת את הריבונו של עולם. אנחנו לא כפויי טובה. מכירים בטובה הגדולה שעשית לנו, והכל נעשה בשבילנו. זה בא לידי ביטוי עכשיו, כשאנחנו כותפים ומלקטים את הפירות ואת התבואה החדשה ומביאים ביקורים להשם. ואמרת אליו שאיני כפוי טובה. גם בהמשך הפרשה, בסוף הפרשה, פרשת כי סובוי, מסיים מוישה רבינו ואומר לעם ישראל דברי תוכחה, ואומר להם, ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לירויס ואוזניים לשמוע עד היום הזה. עד היום הזה, זה סוף 40 שנה שנכנסים אל ארץ ישראל. אומר מוישה רבינו לעם ישראל, אני מגלה לכם סוד. אתם חושבים, דורדיו, יצאתם ממצרים, קיבלתם תורה, עד היום לא היה לכם לב לדעת. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו דאו, בינו ואסקל, חוכמו, בינו ודס. אומר מוישה רבינו, עד היום לא היה לכם לב לדעת. לא נתן השם לכם לב לדעת. לא היה עיניים לראות. ראינו זריחה, שקיעה, ראינו את ראובן ושמעון, אבל עיני שכל לא היו עיניים לראות, גם לא היו אוזניים לשמוע. את השמעי בת רואי ועתי אוזנך, את הטיית האוזן להקשיב טוב, לא היה. עד מתי? עד היום הזה. עכשיו אתם נכנסים לארץ ישראל, קיבלתם מתנה. זה מתנה, כשנכנסים לארץ ישראל יש מתנה. לב לדעת,
עיניים לראות ואוזניים לשמוע, שמה עושים איתם? אומר רש"י, להכיר את חסדי הקדוש ברוך הוא. יש מתנה גדולה, אדם יכול שיהיו לו עיניים, אוזניים, בינה, דעת, אבל לא ידע להשתמש. הכלים הם עדיין לא יתופעלו. כדי לפעול בהם צריך נסינה מיוחדת. וזה ניתן כשעם ישראל נכנס לארץ ישראל. עכשיו, עד היום הזה, עכשיו כן. הקדוש ברוך הוא נותן לב לדעת, עיניים לראות ואוזניים לשמוע, שמטרתם, תכליתם, להכיר את חסדי הקדוש ברוך הוא. וזה בא לידי ביטוי באבואת ביקורים בארץ ישראל. אתם מגיעים לארץ ישראל ויש ביקורים, תשתמש בלב יודע, עיניים רואות ואוזניים שומעות, להכיר את חסדי השם ולומר לקדוש ברוך הוא, הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם. להודות על יציאת מצרים, על האותות והמופתים, על המדבר, על ארץ ישראל ועל כל המסתעף. גם על האיסורים שהתורה נקנית בהם וארץ ישראל נקנית בהם. אומר החסם סופר, כאן, על אתר, בתחילת הפרשה, הוא גדר גדול ועיקר גדול בכל ענייני ועיקרי הדת. מיסודי הדת, מעיקרי הדת. כי בו תלוי כל אבוידעס אלוהיקים. מהו אותו גדר גדול מיסודי הדת שכל אבוידעס אלוהיקים תלויה בו? להרחיקנו ממידס כפוי טויבו ולהביאנו אל גדר החזיק טויבו כראוי. לכן בסוף התורה זה התכליס. בסופו של דבר, בארץ ישראל, כל הדיינו שנאמר שם, על אחת כמה וכמה, והכניסנו, הביאנו לארץ ישראל, ובנה לנו את בית הבחירו, ששם אנחנו נביא ביקורים. אומר החסם סופר, כי בו תלוי כל אבוידעס אלוהיקים, להכיר ההתבוננות של האדם, כי הנשומו לא יסבורך, והגוף פועלו, הנשומו לא, והגוף פועלו, וכולנו עבדים לא יסבורך. בהמשך קצת נדבר בדקדוק לשונו של החסם סופר, שכבר קדמו לו בראשונים. באמת חויבס הלבובס כותב בשער אבוידעס אלוהיקים, שכל קיום המצווס שורשו בהכור הסתיו לקדוש ברוך הוא. זה לא רק ציווי. הקדוש ברוך הוא אומר, איך תכיר טובה? מה הקדוש ברוך הוא? כשיש מישהו, אני רוצה להכיר לו טובה, אני שואל את אלה שיודעים, מבינים, אלה שלידו, מה יעשה לו טוב, כביכול? מה ישמח אותו? הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, והוא אומר, הנה, תעשו את הדברים האלה, בזה אתם מכירים לי טובה. אבל שורש החיוב שלנו לעשות את זה, זה לא רק, לא צריך להגיע לציווי, אלא מדין הכור הסתיו. כך אומר החובס הלבובס בעבודת אלוהיקים. הם דברי האור החיים, בתחילת הפרשה, שאומר, הצצתי בפרשה זו, דברי האור החיים נפלאים, מומלץ לכל אחד, לעיין בדברים, בעיון נמרץ, בלב יודע, בעיניים רואות ובאוזניים שומעות, לעיין בדברי האור החיים הקודש. בכלל, בתחילת הפרשה הזאת, בפרט. האור החיים מסביר את כל הפרשה הזאת על דרך הרמז והסוד, שורשו כבר נמצא ונעוץ בזוהר הקודש, שהביקורים שהאדם מביא, ואויו כיסובו אל האורץ, זה אחרי 120, כשהאדם מגיע אל הארץ, אל ארצו ישחיים, והאדם מגיע אל הדין, יש דין אחרי 120, יש דין שכל יום, יש דין פעם בשנה, הרמב"ן כתב על זה ספר, שער הגמול, שם הרחיב בביאור מה דנים פה ומה דנים אז, והנסתוריס להשם אלוהינו. כשהאדם בא לתת את הדין, ולקחת מראשיס כל פרי או אדומו אשר תביא מארצך, האדם, זה האדומו. עפר אתה ולעפר תשוב. יש פירויס, מה הפירות של האדם? זה המעשים טובים, חז"ל בפרשת נח. תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים. אנחנו צריכים להביא ביום הדין, בבואנו אל הארץ,
צריך להביא את הפירות, את המעשים טובים, את המובחר שבזה, ולשים אותם בתנא. אומר הרב חיים, תנא בגמטריה 60, זה 60 מסכתות הש"ס. זה כולל את הכל. כמו שאומר הרב חיים בהמשך הפרשה בסמכת בכל הטוב, כי התוירו כוללס כל הטויבו שבאוילום. בין טויבו שאנחנו מקבלים, לשים את הכל בתוך התנא, בתוך התורה, ואת זה להגיש. כשמגיעים אליו, אין מלווין לו לאדם, לא כסף, לא זהב. אומר, חידש לנו, יידע אותנו למי שצריך את הידוע. רבי יוסי בן קיסמא בסוף פרקי אובס, לא כסף, לא זהב, לא אבנים טובות ומרגליות, אלא תוירו ומעשים טובים. זה הפירויס שבאים בתנא. אותם אנחנו מביאים ומראים לקדוש ברוך הוא ביום הדין.